ועכשיו גבירותיי ורבותיי, פטימר דוד גש למשרד. חוקר הזמר העברי, הנובר בתקליטים, המציל שחיות חמדה תרבותיות, המעניין לנו את האוזן כל פעם מחדש. זהו דודי פטימר. הבו לו כף. היי דודילה. היי קובי. למרות המצעד והמוזיקה השמחה הזאת, אנחנו קיבלנו בצער את פטירתו של האומן הגדול שמעון ישראלי. נכון, בדיוק הבוקר. שהוא היה קרוב לליבי, במיוחד מכל אומני דורו. אני הייתי מחובר ליצירה שלו, וגם זכיתי לפגוש אותו, והוא ממש, הוא הגיע אליי ממש חזק. הוא בעיניי אחד הענקיים שהיו פה אי פעם, גם כזמר, גם כפרפורמר, כאיש במה, כאיש כותב. הוא היה אומן בחסד, והוא היה מחוץ מחוץ לתלם, כאילו הוא לא הלך איפה שכולם הלכו, היו לו דברים חדשים להגיד, והוא ידע גם ללכת בדרך עצמאית ולצאת במופעי סולו, והוא כאילו, אני ממש אוהב את היושרה שלו ואת הבן אדם שהוא היה מבחינה אומנותית. בעיניי הוא ייצג את כל מה שאומן צריך לייצג. לגמרי, לגמרי. הוא נפטר גם 12 יום אחרי יום הולדת 91. וואו. כן. ובאמת, כמו שציינת, הוא היה מולטי טלנט. אתה יודע, אי אפשר לכתוב, אין מספיק... בדיוק. לכתוב את כל מה שהוא היה, כמר, יוצר, מלחין, תזמונאי, שחקן, אבל בכל, כל מה. אבל בכל אחד מהדברים שהוא עשה, הוא עשה את זה בדרך בשלט. המיוחדת מאוד שלו, נכון. והוא היה פצצה כאילו בדברים האלה. הקול שלו היה הכי עמוק, הכי מלטף, הכי מעניין. מה שהוא בחר לבצע ולכתוב, תמיד זה היה אחרת ומעניין, והשירים שהוא בחר לבצע וההפקות של מה שהוא עשה, כאילו, וואו. כן, הוא גם היה הראשון בארץ שהיה אהב להעלות מופע יחיד, הצגת יחיד, סתם יום של חול, זה המשיר המפורסם שלו. כשהוא העלה את זה, חשבו שהוא משוגע. כלומר, גם לכתוב לעצמך את החומרים וגם לעמוד לבד על במה, ועובדה, הוא פתח את הדלת לכל מה שאנחנו רואים היום, סטנדאפ וכל הדברים האלה. זה לא היה קורה אם הוא לא היה מעז ומראה שאפשר לעשות את זה גם לבד. לעמוד בן אדם על הבמה ופשוט לסחוף את הקהל, והוא גם היה מלחין נפלא, והוא השפע מאוד משלל סגנונות, בין אם זה מוזיקת קאנטרי, ואנחנו תכף נגיע לזה, בין אם זה גם מוזיקה צרפתית, נגיד סתם יום שיכול נולד בפריז, וגם היה לו הומור מטורף, אני נכון. מאוד אוהב לשמוע את המערכונים שהוא היה מעלה, בין אם שייק אופיר, בין אם לבד. נכון. והיה כמו שציינת, היה משהו מאוד מיוחד בסגנון שלו, שאי אפשר באמת לדמות אותו למשהו. שמעתי לא מזמן את השיר סיניה, וזה שיר שהוא מאוד מאוד אחר, שונה, אני לא יודע איך להגדיר אותו אפילו, וזה בדיוק מה ששימון, אי אפשר להגדיר את הסגנון שלו, אתה לא יכול לקטלג אותו למשהו. אם כי יש לו מין רמה כזאת, מין שקספיריות כזאת, משהו לא מכאן, משהו גדול כזה, משהו של קולנוע גדול, אורסון וולסי כזה, כאילו מין... גרפיקה. קלאסי כזה. כן, תחושת קלאסיות גדולה מאוד ונוכחות מאוד חזקה. לגמרי. ותמיד, תמיד הוא באמת היה ייחודי, ונציין גם שהוא היה בכמה מהרכבים הבולטים בזמר העברי, ריו ערבה עם ויבו רודו ואריק לוי, ששם הכל הפול רובסוני, ככה שהוא היה מעריץ של פול רובסון, בלט מאוד, ובצל ירוק. נגיד בוונצואל, אז הוא עושה את הכל בס, זה היה ידוע. כן, הוא היה חלק בלתי נפרד מהתרבות הישראלית, מעולם הבידור הישראלי, והוא גם ידע למזג בין רצינות לבין הומור. היה לו קלאסה כזאת, אי אפשר להגדיר את זה במילים כל כך.
הוא גם כתב סרט, תסריט, המרתף, יחד עם יעקב מלכין, סרט שזכה בכל מיני מקומות בעולם, בפרסים. הוא גם היה לו סיפור, תראה, הבן אדם איבד את המשפחה שלו בשואה, והוא נולד בפולין, ועבר את הגטו, והמשפחה שלו נרצחה, חוץ ממנו ומאחותו שניצלו, ואחרי זה הוא קרא לעצמו ישראלי, כדי להנציח את השם של אבא שלו, ישראל. אני כשפגשתי אותו, הוא היה עסוק בלנסות לכתוב את זה, את הזיכרונות שלו של השואה, זה העלה לו מלא דברים, הוא היה ממש, כאילו, אני לא יודע איך להסביר לך את זה, אבל כשבן אדם נמצא בתהליך, כאילו, אומן צריך תמיד להיות בתהליך, הוא היה, כשאני פגשתי אותו, הוא עדיין היה מקליט שירים לטלפון שלו, ומנגן על הפסנתר, ומקליט דברים, כאילו, אני פגשתי אותו שהוא היה בן 89, כאילו, אצלו בבית, זכיתי ללכת אליו, והערנות, הוא נתן לי לשמוע איזה תקליט, איזה יצירה, והוא ראה לי איך הוא מתפקד כיוצר, כי יוצר זה לא דבר שאתה יכול להפסיק, אתה כל הזמן עושה את זה, ואני ראיתי את זה, וזה מילא אותי בתקווה, כאילו, תמיד, כאילו, להיות חד, להיות מישהו שמחפש מה להגיד, או רוצה להגיד, או שיש לו מה להגיד, ומחפש איך לנסח את זה כל הזמן. זה, אני כאילו, ממש ממש מצטער על אכתו, אני כאילו, ממש, הייתי מחובר לבן אדם הזה, ממש. הוא גם היה טוטלי ביצירה, וזה מדהים שמי המקום הכי קשה, שבקלות הוא יכל לחדול, הוא בחר לחיות, הוא בחר, אתה יודע, להעביר את כל מה שיש לו, ומה שאמרת זה נכון, כי אם לא היה לו מה להגיד, הוא לא היה אומר פשוט. אבל זה אומן מדויק, כלומר, הוא אוהב לדייק את היצירה שלו. מאוד מדויק, כן, מהמדויקים שלנו. וזה הוביל אותי לשיר שבחרנו, בחרנו הפעם ללכת על משהו, כי כולם ציפו מאיתנו להביא את סתם יום של חול, ידוע, אבל אנחנו נביא את סיירת הרוכבים. אני רק אומר שלדעתי, אני בשבועות הבאים, אני אשמיע עוד שירים שלו. מדהים. לא סיימנו איתו, לדעתי. בכלל, מי שאתם מקשיב לנו עכשיו, תפתחו בספוטיפיי, תעשו שמעון ישראלי, אתם תראו, יתגלה לכם עולם מאוד מופלא של יוצר מאוד מעניין, ויש משהו שגם עכשיו, כאילו, ארכאי אבל קולי, כאילו, יש בו משהו שעדיין קולי, אפשר לשמוע אותו, כאילו. רלוונטי. כן, זה לא נוסטלגיה, זה כאילו, אתה רוצה לשמוע את זה כי זה פשוט טוב. נכון. אז זהו, אנחנו נשמע את שיירת הרוכבים, שזה שיר שנעמי שמר כתבה, אז היא עוד חתמה בכתב היקרה על עצמה אלי פז, שמעת כזה, והוא הלחין, שמעון ישראלי, אריה לבנון, שגם הלך מאיתנו ממש לפני חודש, חודשיים, איבד את זה, והדודאים ביצעו במקור, אני אנדוסקי וישראל גוריון, אני מבדל לכם מרוקים, אנחנו נשמע את הביצוע של שמעון ישראלי. כי הוא עוד יותר מערבוני. כן, זהו, זה שיר באמת, קאובוי אמיתי, לקח את הסטייל ג'וני קאש, פרנקי ליין כזה. נכון, ממש. בעברית. אז עם זה אנחנו בעצם נחלוק לו כבוד, ונשתתף בצערה של המשפחה כמובן. כן, הוא באמת היה מוקף באהבה, ומשפחה נהדרת, ואני ראיתי אותו ממש מוגשם. זה באמת יפה לראות, ואני ממש, שלא לא תדעו צער, ושתמיד נזכור אותו לטובה, כי באמת יש המון המון דברים לזכור מהבן אדם הזה. אמן, אמן. תודה רבה לך, דודי פטימר. תודה, קודם. שבת שלום ומבורכת. בוא נשמע את שיירת הרוכבים. הם רוכבים ושרים לרגלי ההרים, הם רוכבים לבדם שם בוודי מול הים, בין הרי הסלע הגבוהים, בין הרי הסלע הכהים, לילה לילה מול ירח הפולח באביב, תתעורר שיירת הרוכבים. הם רוכבים ושרים לרגלי ההרים, הם רוכבים לבדם שם בוודי מול הים, ליבם הומה עצבת, גבם עייף עד מוות, ומבדם צופה בכוכבים, אבל אל מול הרוח
כי איש אחד תנוע, תנוע לשיירת הרוכבים. הם רוכבים ושרים לרגלי ההרים. הם רוכבים לבדם, שם בוודי מול הים. הם יצאו לדרך בסערה, הם יצאו לעיר הנצורה, אך אישם בלב הוודי את הרעימו הרובים, נלכדה שיירת הרוכבים. הם רוכבים ושרים לרגלי ההרים, הם רוכבים לבדם, שם בוודי מול הים. קולות הקרב הן תמו, ותותחיו נדמו, ושבנו אל בתינו הטובים. אבל אם בו הליל דוהרת לה עדיין, דוהרת לה שיירת הרוכבים. הם רוכבים ושרים לרגלי ההרים, אך השביל אל הים לא יגיע לעולם.